שיר הסיף מדבר על סוף והתחלה. חג האסיף, חג סוכות, הוא הסוף וההתחלה של השנה. בעונה הזאת שבה הקיץ נגמר, הכל מתייבש, ולאט לאט הסתיו מתחיל להופיע. מה שהשיר הזה מציע זה להתבונן על השנה לא ממבט שופט, ששופט אותה אם היא הייתה טובה או רעה, אלא כמו סלסלת ביקורים כזאת, פנא ביקורים שמביאים עם הדברים הטובים והפחות טובים, אבל לדעת לקבל אותה בברכה, להסתכל על מה שהיה בשמחה, ומתוך זה לפנות אל השנה החדשה ולטוב החדש שיגיע בעזרת השם, שזה המילים שככה נאמרות בסוף השיר, רק הבטחת הרוח כי הגשם בעיתו, עוד יכונן את עפרה בתום תשרי. סוף את המעשים